איך התקווה עוזרת לנו? יש חוקרים שאומרים שתקווה זה המנוע הפסיכולוגי של אדם להתקדם. אז התקווה, עצם זה שבן אדם יודע, מאמין, תכף אנחנו נדבר גם על האמונה, שדברים יכולים, הכוח הזה שהתקווה נותן לנו המון המון כוחות ביום יום. שמעתי פעם על, היה טייס, שכחתי את שמו עכשיו, היה טייס ישראלי שהיה בשבי הסורי, וכל הזמן עינו אותו, היה לו איזה בעיה ברגל, וכל הזמן לא טיפלו בזה בכוונה, ממש עבר שם קושי מו... נוח הרץ. כן, נראה לי, כן, נוח הרץ. ואז הסיפור מספר שיום לפני ששחררו אותו, הוא שמע שניים מהשובים שלו מדברים ביניהם. ואחד אומר לשני, תקשיב, היום, הוא היה כבר כמעט, כמעט מפורק לגמרי. היום חייבים להוציא ממנו הכל, כי מחר משחררים אותו. איך שהוא שמע את זה? לא משנה מה הם עשו לו באותו יום, כלום לא יכולו לעשות לו. זה לא עזר להם שום דבר. כי הוא כל הזמן ידע מה? מחר הוא משתחרר. כשבאדם יודע שהדברים הולכים להשתנות לטובה, זה נותן לו כוח עכשיו כבר. נותן לו כוח כבר היום. ככל שבאדם חי בתקווה, אז זה נותן לו כוחות לשרוד. הרבה אנשים שהיו בשואה, במצבים הכי הכי נוראים ומוזרים, אנשים שהיה להם משמעות ותקווה, הצליחו לעבור את זה. אנשים שלא, באמת כמו שאמרת, הרבה פעמים לא היה להם כוח בכלל. דרך אגב, האם הנפש שלו משפיעה גם על הגוף שלנו שלא? כן. אז כמה היא משפיעה, כמה זה חשוב שהנפש שלנו תרגיש בריאה, תרגיש מחוברת, תרגיש עם תקווה? זה הכי חשוב. למה? נכון, כי מה שקורה זה שאם האדם למשל בדיכאון, או בלחץ מאוד מאוד גדול כל הזמן, במבחנים מותר להיות בלחץ, אבל אם האדם כל הזמן בלחץ, כל הזמן בלחץ, מה זה עושה לו למערכת החיסונית? משפר אותה? לא. מה? הורס. ואז הוא מדרדר. אחד הדברים שגילו למשל על חולים, חולים שיצאו מניתוחים מאוד מאוד קשים, כשהיה להם סביבה משפחתית אוהבת ותומכת, שבאה ו... אז הם עברו את זה בקלות, הם החלים, הגוף שהם החלים הרבה יותר מהיר. ואנשים שהיו בודדים, והיו בבית חולים לבד, ואף אחד לא בא לבקר אותם, ולא היה מישהו שאיר להם פנים, נכנסו לדיכאון, ולא רק הרגש שלהם היה כזה, אלא גם הגוף, היה לו קשה להחלים. היה איזה פרופסור אחד שהגיע לאיזה כיתה, והוא אמר למורה שהוא רוצה לדבר עם כל התלמידים, הוא דיבר עם כל התלמידים, הוא לקח נייר, שהיה בו את הרשימה של כולם, והוא סימן שישה תלמידים, והוא אמר לה, אלה השישה בכיתה שלך, ממה שראיתי פה, אלה השישה שהולכים להצליח הכי הרבה באוניברסיטה. טוב, עברו איזה 20 שנה, לא יודע כמה, הוא חזר בבית ספר הזה, ועשו בדיקות, כאילו, ישבו. ויצא שאותם שישה שהוא סימן, הם אותה שישה שהצליחו. אז שאלו אותו, איך ידעת שזה דווקא אילו השישה האלה? מה אתם אומרים? מה היה התכונה שהוא זיהה בילדים האלה, שהביא אותם להצלחה הזאת בלימודים? מוטיבציה. מוטיבציה? עוד רעיונות? אמונה. איזה? אמונה עצמית. שהוא לא ידע, הוא סתם סימן אותם, וזה מה שגרם למורה. הוא נתן להם את... הוא כבר היה בשיעור הזה, נראה לי. הוא נתן להם את האמונה, החדיר בהם את האמונה שהם הכי טובים. יש גם הרבה סימן. נכון. החדיר בהם את האמונה, אתם טובים, אתם הכי... אז אפילו לא היה צריך לעשות את זה, הוא רק סימן את זה על הדף. והמורים, כל המורים, הסתכלו על הדף, ואמרו, וואי, זה חייב להצליח. הוא חייב להצליח. המורים ראו את זה. כן. הם אפילו לא היו צריכים להגיד, הם לא אמרו לילדים, אתה ואתה סומנתם פה. הם רק אמרו להם, איך הצלחת בטוב, ואתה, בטח שהצלחת בתרגיל הזה, את לא משנה, ברוך השם, כן? אז על ידי זה שהוא סימן מראש אנשים מסוימים, מסתכל עליהם בצורה מסוימת, זה גרם גם למורים להסתכל עליהם ככה, וזה מה שהצמיח אותם. זה כמו הקטע של הזימונים. שמה? שמעת על זה? לא יודע, מה, לא יודע מה זה. אתה מזמן לעצמך, ואתה מזמן לעצמך דברים שאתה רוצה שהם יקרו, כאילו שהם כבר קרו. נפלא. אז אני אספר לך סיפור על זה. יש לי, במקרה, נראה אם זה... יש לי ספר הזה. יש לי ספר שנקרא סיפור, אני לא יודע אם הבאתי אותו. טוב, נחפש אותו אחר כך. במקרה, יש לי ספר שנקרא סיפור. אין במקרה, הכל נקרא. לא, ברור. זה רקמה, רק מהשם. אז היה לי סדנה, הייתה לי סדנה, שעברתי על הסיפור, על ספר שנקרא הסיפור, שנדבר על סיפורים שאנחנו מספרים לעצמנו, ואיך הם משנים אותם מסיפורים לא טובים, סיפורים טובים, ואיך זה משנה את החיים. אז היה לי סדנה כזאת בשפר בגליל, והייתה מישהי שם שישבה ואמרה, אני המצב עם בעלי על הפנים, נורא והיום, סיוט. היא רוצה להתגרש ממנו, ממש סבלה, בחייתה זה היה בן אדם נורא וזה. קיצור, אמרתי להם, תכתבו לצלכם סיפור חדש עכשיו, תכתבו סיפור אחר של החיים שלכם.
תכתבו סיפור. סיפור טוב, סיפור... ואז מישהי אמרה, אבל אם זה לא הגיוני, אמרתי, אל תיכנסו לעניין של היגיון. תכתבו סיפור טוב. טוב, שכחנו מזה. שמנו את זה בצד. שנתיים אחרי זה, היא ובעלה הגיעו לה לסדנת התבודדות בגליל. טוב, יושבים שם, היא אומרת לו, אני יכולה לספר? הוא אומר לה, כן. אז היא מספרת בהתרגשות, ממש בדמעות, שהיא אחות באיזה בית חולים, והיא מקבלת המון מכתבים, אחות בטיפול נמרץ, היא מקבלת המון מכתבים, אנשים שהחלימו, מכתבים מרגשים כאלה, שעזרת לנו ככה זה, והיא שומרת את כל המכתבים האלה, בתוך איזה מגירה. ומדי פעם מסתכלת במגירה, מה שכתבו לה, מה שזה, היא פותחת את המגירה יום אחד, איזה חודש לפני הסדנה שעשינו בגליל, מוציאה מכתב מתחת התחתית של המגירה, ומתחילה לבכות. ואז היא אומרת, זה המכתב שהיא כתבה לעצמה את הסיפור, בסדנה, בשנתיים לפני. והיא אמרה, כל מה שכתבתי בזוגיות שלי ולבעלי, הכל קרה, הכל השתנה. היא אפילו לא עשתה עם זה איזה עבודה, כן? יש אנשים אומרים, טוב, כל יום תקרא את זה עכשיו, או תסתכל על זה, כדי... היא פשוט פעם אחת כתבה את זה, התפללה על זה, רצתה את זה, בכתה על זה, ושמה את זה בצד. והדבר הזה משך את כל מה שקרה אחרי זה. זה גם לדעת שהרבה פעמים מה שיש לנו בשכל ובלב, זה מושך באמת, זה קורים דברים בחיים. כשבאדם מתברר לו רצון מסוים פנימי, אנחנו חיים במציאות מערבית, שאומרת קודם צריך להתאמץ, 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 אתה חייב לדחוף, לדחוף בעליה, להתאמץ. והרבה פעמים באדם מגלה שרק צריך לשחרר. לא תמיד, מי פה אמרה לשחרר, הנה זה, תראה, המשפט שלך הגיע. הרבה פעמים צריך לשחרר את האחיזה שלי, הרבה פעמים צריך לשחרר, למשל, עוד כזה פרסומת סמויה לספר הסיפור, אם כבר הזכרת את הזה, הרבה פעמים באדם צריך לשחרר סיפורים שמונעים ממנו להתקדם. הייתי באיזה בית ספר, בדרום תל אביב, שהמנהל קרא את הספר, יש לי ספר שנקרא סוד הנקודה הטובה, הנקודה הטובה שבתוכנו, הוא מאוד התלהב מהספר, והוא הזמין אותי לדבר עם המורים, לדבר איתם נקודות טובות, שירות טוב בתלמידים. והוא סיפר לי שכשהוא נהיה מורה בבית ספר הזה, אז הוא, לא מורה, סליחה, הוא נהיה מנהל, אז הוא עשה, הוא ראיין את התלמידים בכיתה י' א', לשאול אותם מה הם הולכים לעשות בצבא. אז הוא ראיין מישהו, שהוא היה בחור מבריק כזה, והוא אומר לו, מה אתה הולך לעשות בצבא? אז הוא אומר לו, אני הולך להיות נהג בוס. אז הוא אומר, מה נהג בוס? אז הוא אומר לו, כן, זה מה שאני הולך להיות. אז הוא אומר, אבל אתה בן אדם גאון, אתה כאילו, תהיה אתה הבוס, מה אתה צריך להיות נהג בוס? תהיה קצין, כאילו, מה אתה צריך להיות זה? אז הוא אומר, אני, מה? בקיצור, הוא שכנע אותו שהוא יכול להיות. כמה ימים אחרי זה, הגיעו ההורים של התלמיד הזה לבית ספר. מה אתה חושב שאמרו למנהל? כל הכבוד וזה, אה? מה אתה מכניס לו שטויות לראש, מסכן הילד? כולם פה, בשכונה שלנו אין אף אחד שהיה קצין. כולם פה נהגי בוס, או שכימיסטים, או זה. אל תכניס לו עכשיו את השטויות האלה, אתה סתם, אתה הורס לנו את הילד. אז הוא רב איתם, הוא לא ויתר הדבר הזה. הוא אמר, אני איתך? עד שאתה מצליח את כל הדברים. אז הוא נהיה קצין בהנדסה קרבית, והוא עזר לו להתקבל לנו בראשון, איך קוראים לה? איך קוראים בזה? הפקו לו בראשון, מיכל מינל, ולגמור שם תואר והתקדם בחיים. זה היה פשוט איזשהו סיפור שהאדם הזה סיפר לעצמו, והרבה פעמים סיפורים שלנו מגיעים לא מעצמנו, רק מהסביבה שלנו גם. שאנחנו לא יכולים, שאני לא יכול... להיות קצין, אני חייב להיות נהג. אז הרבה פעמים הסיפורים האלה הפנימיים שאנחנו מספרים לעצמנו, הם מכבידים עלינו והם עוצרים אותנו.